מגיע מחבל, פרץ את הדלת של העמדה, והתחיל לחתוך בעצם את המאבטח שהיה איתי. המחבל דקר גם אותי בראש. לפני שנתיים המאבטחת קטיה כמעט איבדה את חייה. מחבל חמוש בסכין חדר לאזור התעשייה באריאל וניסה להיכנס לתוך המפעלים. אבל קטיה הצליחה לעצור אותו. התאפסתי, דרכתי את הנשק ויצאתי והריתי בו. הרקתי אותו, כן. על גבורתה קיבלה קטיה תעודות הוקרה מצהל ומחברת האבטחה שבה עבדה. על גבורתה קיבלה קטיה גם שכר מינימום. אם אני לא הייתי שם, אז המאבטח שהיה איתי היה נהרג. והסיכוי לפיגוע המוני יותר היה נורא גבוה. היום למאבטחים ולמאבטחות נמאס לשתוק, והם דורשים להשוות את תנאי שכרם לתנאי השוטרים, או לפחות להגדיר בחוק את עבודת האבטחה עבודה מועדפת, ולזכות במענק בסכום של כ-10,000 שקלים מהביטוח הלאומי. עושים קורסים, עושים הכשרות, נוסעים עם נשק, ומתדלק, מקבל את העבודה מועדפת ומענק, ואנחנו מסכנים את החיים שלנו, ומקבלים שכר מינימום. הנער מאבטח ותיק, כבר 10 שנים בתחום האבטחה, הגיע לדרגת סגן קב"ט בקניון גדול במרכז הארץ. וגם הוא סיכן את חייו לא אחת. 9:30 בערב, מקבל דיווח מבקרה, שכביכול 3 רולי פנים מסתובבים באזור מסוים. ניסיתי לתקשר איתם, הצליחו לברוח, לזרקו על הדברים, אם זה לום, אם זה מברג. פחדתי, כאילו, אמרתי, או שאני או שהם. זה היה את השליפת נשק וירי. לפני כשנה חתמו ההסתדרות וארגון חברות האבטחה על הסכם קיבוצי. לפיו שכר המאבטחים והמאבטחות יעלה החודש ל-30 שקלים. השכר לא עלה אפילו באגורה, ובהסתדרות לא השיבו לשאלתנו מתי ההסכם צפוי להיכנס לתוקף. העניין הזה תמוה בעיניי, במיוחד לאור העובדה, שבימים אלה נחתם הסכם קיבוצי בין רשות המיסים להסתדרות, והעלו להם את השכר ב-9%. הסכם קיבוצי נוסף שנחתם בין ארגון המסעדות להסתדרות ולא להם את השכר של 8%, ולכן אין סיבה בעולם שלא יעלו למבטיחים ב-5%. והנה מנכ"ל חברת אבטחה אחת שהחליט שלא לחכות למדינה ולהעלות את שכר העובדים והעובדות שלו. אבל זה מה שגילה כשניגש למכרז אבטחה למוסדות חינוך. בבקשה למכרז יש מחיר מקסימום שאתה יכול לגשת. גם אם תזכה, אז השכר שאתה יכול לשלם למבטיחים הוא טיפה למעל השכר מינימום. תקחי את השכר הנמוך, יחד עם זה שאנחנו לא מוכרזים כעבודה מועדפת. ברור שזה גורם לענף הזה להתקל בקשיים מאוד קשים של גיוס של כוח אדם. ממשרד העבודה והרווחה נמסר בתגובה כי במסגרת תיקון לחוק העבודה המועדפת ששר העבודה והרווחה חיים כץ מקדם בימים אלו, נשקלת האפשרות להוסיף את ההבטחה לרשימת העבודות המזכות במענק.